עכשיו מנחם הורוביץ הערב הוא מגייס את אורי ססון, סגי מוקי, איתן אורבך ואחרים, ובדק איך תימנעו מפציעות ספורט. שלום לכם, אתם ספורטאים בענפי הספורט השונים, או סתם אנשים שעושים פעילות גופנית, אבל מה קורה כאשר אתם נפצעים? יצאנו לבדוק גם להתאמן, נשארו איתם. הפציעות הכי משמעותיות שעברתי הן בבוהן, אצבע שיצא מהמקום, שורש כף יד, שתי פריקות של, של העצם. לא מזמן חזרתי בדיוק מהפציעה בברך, פציעה מאוד קשה שדרשה ממני 9 חודשי שיקום. את הפציעות הנפוצות בשחייה זה או דלקת אוזניים מרוב השהייה במים, או דלקות מפרקים על שחיקה. אתה בעצם נלחם בכל הגוף כדי לא ליפול ונגד בן אדם ששוקל לפעמים 160-170 קילו. יש כאן איזושהי בעיה בקרסון, נכון? יפה, מנחם. לפי זווית הרגל. יפה, אתה יכול להיות ספורטרפיסט. זה נכון, אני תרפיסט אני כבר. רצים לשלב את הספורט. מתי נפצעת, מיכל? נפצעתי לפני 5 שנים, תוך כדי משחק נגד נבחרת גרמניה. קראתי את הרצועה הצולבת, שני מיניסקוסים. ואז עשיתי ניתוח לשחזור צולבת והתחלתי שיקום. כמה באמת קיימת בעיה להחזיר שחקנית חשובה כזאת למגרש? בחיים לא תחזור להיות מה שהיא הייתה, אז לנו יש עבודה מתמדת להביא אותה למצב הכי טוב שהיא יכולה. ברגע שמגיעים לספורט מקצועני, יודעים איך להכין את הגוף בצורה כזאת כדי להימנע מפציעות. עוד צד, עוד צד, עוד צד, זהו. תראה, בעצם סגי עבר פציעה בגב. התרגיל הזה עד לפני 5 שנה הוא לא הצליח לעשות אותו. והיום אנחנו קופצים עוד טיפה, נחזק עוד קצת, עוד שרירים נוספים. זה מעיד בעצם שהשיקום עצמו והטיפולים עצמם והליווי האישי מטפל מול ספורטאי. מוכיח את עצמו בכל הרמות. היום אני בסדר גמור. הייתה תקופה לא קלה, אבל היא מאחורינו. ברוך השם, עם ישראל יותר ויותר עושה פעילות גופנית, והוא צריך הרבה יותר תמיכה של אנשים זמינים, של אנשים שיודעים לתת לך גם הכנה גופנית טובה, גם מניעת פציעות, ואם חלילה נפצעת, אז מישהו מטפל לך גם מיד ואחר כך בכל תהליך השיקום. עד היום לא היה בארץ תואר בספורט תרפיה, למרות שזה תואר מוכר בכל העולם, בארצות הברית, בקנדה, באירופה. אנחנו נמצאים לראשונה כחוג שמאגד גם את מדעי הספורט, מדעי הכושר, וגם את המדעים הטיפוליים בעטיפה שהמוקד שלה הוא הספורט. ספורט זה לכולם. יש הרבה מאוד ספורטאים, הרבה מאוד חובבנים שמתאמנים ועושים תרגילים מהסוג הזה, ולא מבינים איזה נזקים הם עושים לעצמם. פריצות דיסק, כאבי גב, הם צריכים לעמוד, ואחרי זה קריסה של כל מערכות הגוף. היום האנשים החובבנים שעושים ספורט בשביל התחביב שלהם, יש להם את המודעות הזאת כמה חשוב המאמן, שיתקן להם את התנועה, ישפר להם את הביצועים בקטע, לא רק להיות יותר חזקים, לעבוד יותר נכון, למנוע פציעות, שזה דבר מאוד מאוד חשוב. היום הרבה אנשים הולכים לבד, עושים ספורט בחוץ, בפנים, חדר כושר, ונפצעים אחרי זה מבלים הרבה יותר אצל הפיזיותרפיסט מאשר בחדר כושר. יש לזה שני רכיבים. אחד זה באמת טיפול בספורטאים. מי שכבר עושה ספורט, בין אם זה ספורט חובבני, בין אם זה ספורט מקצועני. הצד השני זה להנחיל את הספורט לאנשים שהספורט פחות מונגש להם. ובאמת אנחנו רואים הרבה אנשים ששנים לא עשו ספורט, בגיל 40-50 מתחילים לעשות ספורט, והאנשים האלה צריכים מישהו שינחה אותם. קשה מאוד בגיל 45, אחרי ש-15 שנה כמעט לא עשית שום דבר, להתחיל לרוץ מרתון. אנחנו רואים עכשיו את המונדיאל, אנחנו רואים שהדבר הראשון שרץ לפצוע זה אותו ספורטרפיסט כדי לטפל במיידי, כדי שהוא יחזור כמה שיותר מהר למגרש, למחרת או אחרי כמה ימים. כלומר, אין לנו בעצם מספיק היום אנשי מקצוע שהם נגישים, שזה מאוד חשוב, שיודעים לטפל בפצוע מיד אחרי הפציעה שלו, פציעת ספורט. חד משמעי. המון המון חברים שלי באמת נפצעים, אם זה בקרסול או כל מיני פציעות כאלה או אחרות, אתה יודע, אם זה סתם במשחק כדורגל עם חברים. הטיפולים האלה פשוט יכולים לקצר לך חצי שנה, שנה של כאבים, בעזרת כמה תרגילים פשוטים, בעזרת פיזיותרפיה. כי אתה יודע שבליגות העל, כן, יש בדרך כלל כמה שאפשר באמת תגובה מיידית לכל פציעה, בליגות הנמוכות יותר, זה לא קיים. דוגמה מצוינת. בליגות העל יש הרבה כסף, יש מעטפת שנותנת איזושהי תמיכה. הרבה פעמים ילדים, הליגות הנמוכות דווקא, הם צריכים מענה כי שם מתבצעת כל הבנייה הגופנית. עכשיו את בשלב שבו את ממש לומדת רפואת ספורט, נכון? נכון, אז באמת חיפשתי הרבה זמן משהו שקשר אותי גם לטיפול וגם לספורט, וזה שילוב מבחינתי אידיאלי. שימי לב, את רואה? הרגל הזאת מקוצרת 3 סנטימטר. גם שלי, 1.5 סנטימטר. שלי כמעט 2.5 סנטימטר כתוצאה מתאונת דרכים. אני בא לפה בעוד שנה, ואני עושה לך מבחן. אז תבוא עוד 3 שנים, שאני אסיים את התואר. עוד שנה אני אהיה רק באמצע. חברים יקרים, הרבה ספורט, זה גם אומר מה לעשות הרבה פציעות.
תחום שלם של רפואת ספורט רוצה להתמודד עכשיו טוב יותר עם שרירים מתוחים, רצועות קרועות. תראו, לי אישית זה מאוד מאוד חשוב.